חמש דמויות, כתביו בית ספר רמה מרמת השרון. אז קודם כל על הסרט. בעצם הסיפור או ההצגה שלכם נשמע כמו הצגת תיאטרון, שדורש הרבה מאוד עבודה בכתיבה. כי כרגע בעצם יש תיאור של הדמויות שהן מאוד מעניינות אחד-אחד, אבל עוד אין סיפור, אין קונפליקט, אין דרמה. וכשכותבים תסריט לקולנוע, צריך שבהתחלה יש איזו בעיה שצריך לפתור, שבסוף בעצם המציאות היא אחרת לגמרי. או שפתרו או שלא פתרו, אבל שיהיה משהו חדש שקורה. ובינתיים אני לא יודע בדיוק מה הולך להיות. אז דבר ראשון שאתם צריכים לעשות בעצם זה לשבת ולכתוב סיפור עם הדמויות המעניינות שלכם, ולהראות מה היחס בין אחד לשני. אז לפעמים יש יחס בין אחד לשני, אבל מה עם האחרים? לכן זה הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות. עכשיו, לגבי הטכניקה שבחרתם, בעצם זה אצבעות, ובחרתם להראות רגליים, אני מניח שזה משהו כזה, נכון? אני חושב שזה הברקה במובן מסוים, אבל אם אתם בוחרים להראות את הרגליים, צריך להבין מי באמת, למי הם שייכים הרגליים האלה, לאיזה דמות הם שייכים, אז הוא יכול להיות שצריך לעשות הפוך, להראות אולי את הפנים. היתרון הגדול שיש כשמראים את הרגליים, לא צריך להראות את הפיות שלהם. ואם יש לכם הרבה דיאלוגים בסיפור, זה יכול לעזור מאוד. עכשיו, שאלה שלי, לפני שאני אענה לשאלה שלכם, איזה תפאורה? איפה זה קורה כל הסיפור הזה? אתם צריכים לבנות גם תפאורה לדמויות שלכם, כדי לתת את האווירה של הסרט. ולגבי השאלות ששאלתם אותי, איך יודעים שמה שמצחיק אותנו, זאת אומרת אתכם, זה מצחיק גם את הקהל, את האנשים שרואים את הסרט? התשובה היא, אף אחד לא יכול לדעת. זה אחד הדברים המוזרים שיש. לפעמים אתה חושב שמשהו נורא מצחיק, וכשאתה מראה את זה בהקרנה, אף אחד לא צוחק, אבל במקום אחר, שלא חשבת שזה מצחיק, אנשים ממש צוחקים ולא יודעת את זה. לכן, עושים ניסיונות, מנסים לספר את הסיפור, מנסים לבדוק מה באמת עובד ומה לא עובד, וככה יודעים, אבל לא תמיד זה גם מבטיח. לגבי התפקידים בהפקה, כי אתם הרבה ילדים, עכשיו רשמתי שורה של תפקידים שחייבים לעשות בסרט. קודם כל צריך לעשות אחרי הכתיבה, סטורי בורד, שזה סוג של קומיקס של הסרט, ולצלם את הציורים על ציר של זמן, שזה נקרא אנימטיק, כדי לדעת אם יש קאטים בסרט, אין קאטים בסרט, יש תקריב, אין תקריב, כמה דמויות רואים ביחד וכו' וכו'. וגם לגבי התפאורה, מה יהיה הסביבה של כל הדמויות האלה. עוד דבר שאני לא ידעתי בסרט, וזה שכחתי להגיד קודם, אני גם לא יודע מי הגיבור שלכם. אני לא יודע אם זה גוסטב שאוהב חיות, ואם זה מישהו אחר. ואני חושב שאתם צריכים להגדיר אותו, את זה, לפני שאתם מתחילים לכתוב אפילו. עכשיו, לגבי תפקידים, אמרנו, אנימטיק וסטורי בורד, זה אנשים שמציירים. אחרי זה גם צריך כמובן, או לפני הכל, צריך במאי שהוא ינהל את כל התזמורת הזאת, צריך צלם, צריך תפאורן, צריך שחקנים של האצבעות, צריך קולות של הדמויות, צריך עורך של הסרט, שיבחר גם כן אחר כך איזה מוזיקה, איזה סאונדים מוסיפים לסיפור, וגם צריך להוסיף כותרות לסרט, מה השם של הסרט ומי ישתתף בסרט, זה גם עבודה שצריך לבצע. עכשיו, סיכמתי לכם את הסרט של חמשת הדמויות, ואני מקווה ואני משוכנע שיש סרט מאוד מעניין וסיפור מאוד מעניין.